באמת מרגש. טוב, אז צהריים טובים, שרת האנרגיה, גברת קארין אלהרר, נשיא האוניברסיטה, מר אריה צבן, מנכ"ל האוניברסיטה, מר זוהר ינון, פרופסור דורון אודבך, וחוקרים יקרים, מכובדים יקרים. לפני שנה וחצי הרמנו כוסית לחיים במשרדי חברת פינרג'י, לכבוד הנפקתם המוצלחת בבורסה בתל אביב. אנחנו גם השקענו בחברת פינרג'י. באותם רגעים אמרתי לך, אז נשיא האוניברסיטה, את הדברים הבאים. איזה מרגש זה. משהו שהתחיל ככה במעבדה שלך מממברנות ושחרור קתודה, ופתאום אנחנו עומדים כאן, רואים איזה ארוז, מערכת ירוקה, אגירת אנרגיה ירוקה שנמכרת ברחבי העולם, וגם צריך לעשות מהלך מסחרי מאוד משמעותי, להיות מונפקת בבורסה, והנה אנחנו חוגגים, איזה יופי. אז באמת למי שלא יודע, חברת פינרג'י התחילה כאן במעבנות האוניברסיטה, זה מתחיל ברעיון מבריק, בניסויים, בהמון המון תמיכה, גם מהבית וגם מהסביבה, ובהתמדה, וגם בהרבה הרבה כישרון. אז לחדשות הטובות, בישראל יש טלנט מדהים. בקנה מידה בינלאומי בתחומי האנרגיה והאקלים. יש כישרון, יש עומק אקדמי ומחקרי, ויש יצירתיות. ויש גם מעט חוצפה ישראלית שיכולה לדחוף את זה קדימה. עוד בגזרת החדשות הטובות, מתפתחת פה גם לאט לאט, יש מי שיגיד אולי קצת לאט מדי, קהילת משקיעים, גם תאגידים וגם פיננסים. בנוסף, זה צו השעה. משבר האנרגיה הולך ומחריף, תאגידים וממשלות מכריזים על יעדים שאפתניים למיגור הפליטות, נט זירו. את האמת, נראה שהם יודעים איך לצמצם את הפליטות, אבל איך להגיע לנט זירו, אין ממש מושג. כמשקיע אסטרטגי, יש פה הזדמנות נהדרת. כי, או יותר נכון, עשור של הזדמנויות, להשקיע ולקדם טכנולוגיות שעדיין לא פותחו, וכן לתת מענה לאתגרים גלובליים של תעשיות מגוונות, על מנת לעזור לעצמנו, לילדינו, ומאיה נמצאת פה בקהל, לנכדינו ולנינים שלנו לחיות בעולם ירוק ונקי יותר. אגב, מילה לילדינו, אני חושב שבחודשיים האחרונים הייתי יותר בחול מאשר בבית, מכנס אנרגיה בפולין, ואז משלחת מימן בהולנד, ובארצות הברית ממש עוד שבועיים, לפתרונות ירוקים לתחום הסוללות, ואחר כך לקליפורניה. ויש תמיד את רגשות האשם, זה מתחיל עוד לפני שהם נולדים, רגשות האשם מתחילים, אז לפחות אם נצליח להזיז את המחט במובן האקלימי, אז אולי זה קצת שווה את זה. זה לא כתוב, אז... והאקדמיה, אני מאמין כי החדשנות ופריצות הדרך האמיתיות יגיעו מכאן. אז המשיכו להמציא ולשאוף גבוה, המשיכו לאתגר. אבל... גם תחזקו את הקשר עם התעשייה באופן יומיומי, בקו וואטסאפ ישיר ופתוח, כדי לפתח טכנולוגיות יישומיות שניתן להטמיע בטווח נראה לעין ובמחיר קוסט אפקטיבי. מחיר קוסט אפקטיבי זה חשוב. וזאת לצד שמירה על החופש האקדמי ועל המחקר התשתיתי. גופי המסחור, חובת ההוכחה היא גם עליכם, ואני בטוח שתתאימו את עצמכם למודלי מסחור מתקדמים, נוחים ומאפשרים, המודדים משקיעים וחברות להשקיע את כספם דווקא באקדמיה. אתם גורם משמעותי שיקבע אם מרכז האנרגיה והקיימות הבר-אילני יהפוך להיות מפעל אקדמי שמנביט חברות, ממסחר ידע והופך להיות אבן שואבת לכל העולם, לחדשנות ומדע בתחומי האנרגיה והסביבה. יש עוד כברת דרך לעשות, אבל אנחנו מזמינים אתכם לסיור מוחות מתוך מקום של שותפות. עמיתי המשקיעים התאגידיים, חובת ההוכחה היא גם עלינו. מחובתנו לעבוד יחד בשותפות על מנת לאפשר לרעיונות, יזמים וחברות לצמוח. הסתכלו אחד על השני כאל מכפילי כוח להצלחת החברות ולא על מאבק תאגידי ישן ולא רלוונטי. ההתמודדות עם שינוי האקלים דורש שילוב כוחות של קרנות הון סיכון פיננסיות עם תאגידים ותאגידים עם תאגידים. אנחנו מזמינים את כל מי שרק רוצה להשקיע איתנו ולעבוד איתנו בשותפות. ואחרונים חביבים, הקהילה האקדמית הבר-אילנית. יש לכם אחריות רבה בתרגום התקציבים לתוכניות עבודה פרקטיות וישימות. הצלחתכם היא הצלחתנו, ואנחנו כאן כדי לאפשר. פרופסור אורבך וסגל המרכז לאנרגיה וקיימות, תודה על שותפות עמוקה ואותנטית. אני שמח שבחלקת האלוהים הקטנה שלי אני זוכה להשתלב במימוש החזון שמתחיל בבר אילן ובשאיבה התרחב לרמה הלאומית, ואולי אפילו לרמה האזורית. הרבה חבר'ה מהאמירויות מאוד מתעניינים במה שקורה כאן, וגם ברמה הבינלאומית. משרד האנרגיה היקר, חזרתי הלילה ממשלחת ממש לפנות בוקר, משותפת מטעם השגרירות ההולנדית, משלחת בנושא מימן ירוק להולנד, יש הרבה מה ללמוד שם וזה באמת היה מרתק.
זכינו לראות מגרשי ניסויים פיזיים ותשתית מעבדות חיה מהטובות המתקדמות בעולם. אני קורא לכם לקדם את השיתוף הפעולה עם המגזר הפרטי, כדי לקדם את מגרש המשחקים של האנרגיות המתחדשות. מרחב שבו נוכל לנסות טכנולוגיות בתחילת דרכן שמתחילות פה במעבדה, אל מה שנקרא, אל החיים עצמם. מקום שיוכלו המדענים להיכשל ולהצליח ולשבור דברים ואחרי זה לבנות מחדש. ומקום שגם יקנה מטריה רגולטורית לניצויים ולקיצור תהליכים, כזה שיעיץ את המחקר היישומי ויהפוך את החברות האלה לגיג הקורנים הבאים של ישראל. דורל כבר מקדמת את מגרש הניסויים באחד ממתקניה, אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו. אנחנו גם בנוסף מזמינים אתכם לבחון תוכנית הטבות ותמריצים לתאגידים המשקיעים בחדשנות ובטכנולוגיות בתחום האנרגיה והאקלים. זה יקנה עוד רוח גבית למה שאנחנו כבר עושים. יש לי מתנה קטנה, שניונת. אז ככה, אני גדלתי באגף המודיעין, ובעולם המבצעים מיוחדים יש תמיד על כל מבצע מיוחד, נותנים בקבוק טוב יותר, טוב פחות, אבל נותנים בקבוק. אז יש כאן בקבוק יין שנקרא Family Heritage, כי בסוף, כדי שהמרכז הזה יצליח, הוא צריך גם להרגיש קצת משפחה. אבל יש פה קאץ'. יין יכול להתיישן, אבל עד לרמה מסוימת. עכשיו, מתי פותחים את הבקבוק הזה? או כשנהיה בנסדק וניתן בגונג על הסטארט-אפ שצמח מפה מבר אילן, או באיזשהו אירוע אקזיט. אז זה אומר שיש גם שעון חול. זה צריך לקרות בזמן שאנחנו גם נהנה מזה ונראה את זה. אז שימרו באחד המשרדים שתבחרו ונפתח אותו ביחד כשיהיה מה לחגוג, ואין לי ספק שיהיה מה לחגוג. תודה רבה.